קורה? כאן אייל בעוד סרטון של זבוב בום בום, והיום בסרטון אני עוד הפעם עם הלל בדיזינגוף סנטר. פעם שעברה טעמנו קנדי קריסטל, שזה הממתק היפני הזה. קריסטל קנדי, טעות של תקבלו תיקון. עכשיו אנחנו טועמים דג שוקולד יפני. הלל איתם קודם? אוקיי, אני מסתבר. אני קניתי את זה מזה. תראה למצלמה. תראה למצלמה. אוקיי, זה הדג שזה. הנה. עכשיו אני הולך להראות לכם משהו מגניב. וואי, מוסטלים. תראה את המצלמה עליי. יש בזה שוקולד, ממש. כאן יש הרבה שוקולד. תראה לנו שנייה, תראה. הלאה. טוב, זה היה כל הסרטון של אייל בצד, ועוד פעם תגיעו לחודש יפן הזה בדיזינגוף סנטר, זה מ-27 ביולי עד 22 באוגוסט, תבואו מהר. יאללה, ביי ביי.